שלום לכם. פעם השיעור יהיה על קו השכל. פעם אני אתמקד יותר על האורך של הקו ועל הצורה של הקו. וכדי שנוכל להסביר לכם יותר, אני צריך להסביר לכם על הגבעה, על הגבעות שנמצאות בסוף הקו. הקו מתחיל מפה, תחת לאצבע המורה. ונגמר מתחת לפינקי, לאצבע הקטנה, לזרת. בדרך כלל, יש לנו בגבעות שנמצאות פה, יש לנו את מרס פוזיטיב, גבעת מרס פוזיטיבית, ויש לנו את הגבעה של הירח. כדי להבין מה זה אומר? גבעת הריח היא יותר על קטע של חלומות, של קריאטיביטי, וקטע של דמיון יותר. מרס פוזיטיב זה קטע של המצב המנטלי שלנו. איך אנחנו מרגישים, איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מתקשרים עם אנשים אחרים. אז כל מקום שיש לנו בכף היד, אנחנו צריכים לסתכל על הגבעות. האם הגבעות, איך הגבעות נראות? בכל מקרה, כשקווים הם עוברים, כמו, בוא נאמר שכל קו הוא כמו נער, נער של אנרגיה שעוברת, נער אנרגיה שעובר בכף היד, וכל דבר שמפריע לו או חותך אותו או שהוא לא מגיע למקום הנכון, התכלית שלו, התכלית של האנרגיה היא לא ממומשת. אז בוא נאמר שהקו השכל שלנו הוא הקו השכלי שלנו, הקו המנטלי שלנו, הוא צריך להגיע למסוים, הוא צריך לעבור בדרך ערוץ מסוים כדי לקבל את המיטב ממנו. אז אם הוא יגיע רק לגבעה מסוימת, ובגבעה הזאת, בוא נאמר שהערוץ האנרגיה הזה שעובר בכף היד, לוקח מרבצים, מרבט ברזל, מרבץ של נחושת, כמו שאתם רואים בנילוס, הדלטה של הנילוס, הדלטה של נער הנילוס לוקח בדרכו חול מכל, בדרכו. והוא לוקח בדרכו, הוא יכול לקחת זהב, יכול לקחת חול, יכול לקחת נחושת. אז אנחנו רוצים שהקו האנרגיה הזה שבכף היד יגיע למצב כזה שהוא יעבור בכל הגבעות, ויקח לנו מרבץ נחושת, ויקח לנו מרבץ זהב, ויקח לנו מרבץ היפותטיקלי, זה מה שאני מדבר. ואנחנו רוצים שהקו השכל יעבור לנו גם בגבעת הלבנה, וגם בגבעת מרס פוזיטיב. אוקיי? ואז מתוכם, וכפי שהסברנו בגבעות, הלבנה זה עניין של דמיון, יכולת יצירה, ומרס פוזיטיב זה על הכושר המנטלי שלנו. אז בוא נאמר שאם קו השכל מתחיל לנו פה יפה, והוא יורד לנו, הוא די ארוך, הוא מגיע לנו עד לפה, והוא לא עובר בגבעה של מרס פוזיטיב. אז מה קורה לנו? אמנם אותו בן אדם באמת יהיה, אותו אדם, הוא יהיה מאוד קריאטיבי, אבל החשיבה המנטלית שלו, הרצון לפעול, יהיה קטן יותר.
והוא לא הגיע לכדי מימוש, הוא לא קיבל את המרבץ של, למשל, של, של נחושת, בוא נאמר בצורה כזאת, אז יהיה לו, הוא יוותר על, על דברים, הוא יהיה מאוד קריאטיבי, אבל יהיה באמת בן אדם מדי סופט, יהיה מדי כזה חלש כזה, והוא לא באמת יקבל מה שהוא רוצה בחיים. אז כל דבר, גם באנרגיה, גם בגבי השכל, הוא צריך איזון. ואם הקו יתחיל מפה ויגיע רק לפה, אז מה יקרה לנו, מס הפוזיטיב? יהיה לנו מצב שאותו אדם יהיה רק עליו. הוא לא יהיה לו קריאטיבי, הוא לא יהיה מדי דמיון עם הקטע של המנטלי שלו. הוא יהיה כזה מדי, הוא יפגע באנשים תוך כדי שירצה להצליח. ולא יהיה לו את הקטע של, הקטע של הרחמים טיפה, או קטע של, של חשיבה יותר טובה על אנשים. הוא יהיה, מה שאני רוצה זה מה שאני אקבל, וגם זה לא דבר שנכון. מה שהכי טוב שהקו, קו השכל, יעבור לנו בין מס נגד פוזיטיב והגבעת הלבנה, ואז יקבל את המרבץ, גם מרבץ נחושת וגם מרבץ ברזל או זהב, נגיד, משתי הגבעות, וככה המצב יהיה, הוא באמת יחשוב את החשיבה המנטלית, באותו רגע, באותו מטרום, הוא יעשה את זה בצורה יפה, או הוא יחשוב גם על אנשים אחרים, הוא יהיה מאוד קריאטיבי וברגע שהוא עושה את זה. אז זה האורך, אוקיי? סליחה, השייפ, איך שזה נראה. האורך, תסתכלו על הקווים איך שעשיתי חוויית, זה קוראים לזה לפלן אוף מרס. זה אמצע היד. האמצע היד נחשבת בתור גשר בין, בין הגבוהות, בין מרס נגטיב, שזה מהיולי שלנו, איך שאנחנו נולדנו, האינסטינקט שלנו, וזו החשיבה שלנו. אז ככל שהקו ארוך יותר, plane of mars הוא בעצם הגשר בין שתי הגבעות או גם וגם הלבנה, אז הוא מגשר בין בין שניהן. אז אם קו השכל שלנו הוא קצר והוא עוצר פה, זה אומר לנו שאנחנו קשה לנו באמת, זה כמו שאנחנו נמצאים, נתקעים בגשר, נתקעים באוטובוס כל הזמן, אנחנו חושבים רק מה שנמצא לנו באותו רגע. אנחנו לא חושבים על העתיד, אנחנו לא מצליחים לראות מעבר לעצמנו, מעבר לבעיות שיש לנו באותו רגע. ואנחנו צריכים לדעת, להסתכל קדימה, כמו בשחמט, לקרוא כמה צעדים קדימה, ולקרוא את העתיד, ועל ידי כך באמת אפשר לתכנן, אבל אם אנחנו כל הזמן עסוקים בעצמנו, אנחנו עסוקים במה שקורה עכשיו, מה אומרים עלינו. אנחנו מאבדים את היכולת להשיג משהו בחיים. כדי לדעת איפה הפלן אוף מרס, אז אתם לוקחים את קו החיים, בצורה כזאת. לוקחים את קו השכל, כמו שאצלכם, וקו הלב. אתם לוקחים קו אחד ראשון שבין האצבע המורה והאצבע האמצעית, מביאים אותו לקו החיים. השני, לקו הלב. שלישי לקו השכל, אוקיי? ואז יש לכם את הקו, זה קו החיים ועקבת הלבנה, אתם עושים מצוא כזאת. אז המצב הזה קוראים לזה, זה הפלן אוף מרס, זה בעצם הגשר בין כל הגבעות שנמצאות בכף היד. אז איך אתם יודעים שהקו שלכם באמת ארוך או קצר? אם הוא עובר, אם אתם מסרטטים את מה שיש לכם בכף היד, אתם תראו בעת הכף היד שלכם, אם הוא עובר את הקו הזה, אוקיי? זה אומר שאתם כן מצליחים להסתכל חוץ ממה שקורה לכם עכשיו, אתם חושבים באמת על העתיד. ככל שהוא ארוך יותר, הוא יותר טוב.
אם הוא קצר יותר, זאת אומרת שאתם צריכים לשפר את עצמכם. אתם צריכים להסתכל יותר על מה שקורה ואיך אתם רוצים על המצב הזה. לפחות שתדעו שאתם נמצאים במצב שאתם קשה לכם באמת לראות את העתיד ולחשוב בצורה מנטלית. אם אתם רואים שהקו הוא באמת יורד למטה, זה אומר שאתם מוותרים בקלות על דברים בחיים. אתם צריכים להילחם יותר. אתם צריכים לחשוב מה אני צריך, איך אני משבר את עצמי. אם הוא קו נמצא פה ולא למטה, זה אומר שאתם, ייתכן שאתם לא רואים את זה בעצמכם, אתם מדי עם בוסים. עם אנשים אחרים, אתם צריכים להשתפר. אז עד כאן, מקווה מאוד שנהניתם מהשיעור. עד כאן השיעור היום. נשתמע בשיעור הבא. נשמח לשאלות, מקווה מאוד שצריך לענות לכם. ביי ביי.